גם על מקץ וגם על חנוכה, על המלחמה של יוסף, ויותר מאוחר על המלחמה נגד תרבות יוון. הגדרה של יוסף שהיא ייחודית בתורה, עברי. איתנו מ' י' ב' עבד עברי. אם קוראים לו עבד עברי, זה אומר שהוא לא הסתיר את זה אף פעם, שהציג את עצמו כעברי. עבד עברי. חז"ל אומרים, יוסף שהודה בארצו, זכה ונקבר בארצו. כלומר, הוא היה תמיד מציג את עצמו כעברי. אף על פי שהיה יותר נוח אם היה מציג את עצמו כמצרי, היה משתלב יותר, אבל הוא לא הסתיר. אמר, אני עברי, עברי, עברי. הראשון זה אברהם אבינו, בראשית י' ד' י' ג'. אברהם העברי. חז"ל אומרים, כל העולם מעבר אחד, ואברהם אבינו בעבר אחר. וגם יוסף הוא מעבר אחד, וכל העולם בעבר אחר. אבל זה היה יותר קשה לו לאין ערוך, בגלל שהוא היה במצרים, בתור חברה שכפתה עליו, שהשפיעה, רצה לכפות, רצה להשפיע, וכו' וכו'. היה עבד, היה בבית הסוהר, היה במלכות, אבל הוא מעבר אחר. במה הוא היה בעבר אחר? זה מוזכר בפרשת מקץ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 פעמים. אני כס בפרשיות אחרות, אולי שכחתי פעמים. האמונה בשם והדבקות בשם. זה עולם אחר. ריבונו של עולם הוא עולם אחר, הוא עבר אחר, ו... הדבקות בשם, באמונה בשם, באהבת השם, זה נותן מבט אחר על כל ההוויה. למתת בית, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח. השם היה עם יוסף, אצל פוטיפר, וזה גם בא לידי ביטוי בעולם המעשי. פסוק ג', וירא אדוניו כי השם איתו. רש"י, שם שמיים שגור בפיו. כלומר, הוא לא הסתיר שהוא מאמין בשם. הוא לא הסתיר שהוא דבק באלוקים, עושה כל דבריו בדרך הזאת. אף על פי שכמובן, זה היה חייב להיות, זה היה מוזר, ואף אחד לא הבין על מה הוא מדבר, ואולי צריך לדבר בשפה שאנשים מבינים. נכון, צריך לדבר בשפה שאנשים מבינים, אבל אי אפשר להעלים את העיקר, ריבונו של עולם. אשת פוטיפר, שלוש, למתת ג', רוצה לפתות אותו. הוא אומר לה, איך יש דבר כזה? אדוני לא חסך ממני מאומה, כי מותך. רגע,
ואם היה חוסר, אז היה מותר? ואם היה אדון אכזרי, היה מותר? לא, זה הסברה בשבילה. אחר כך באה הסברה בשבילו, האמיתית. ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת, וחטאתי לאלוהים. שזה העניין העיקרי. וחטאתי לאלוהים. כף ג' אין שר בית הסוהר, רואה כל מומה בידו, באשר איתו, באשר הוא עושה, השם מצליח. כלומר, גם שר בית הסוהר, בלי שהוא הבין מה זה ריבונו של עולם, הוא ראה שזה מכריע לטובה ולברכה על האדם הזה. מם, פסוק ח'. ויאמר עליהם יוסף, הלא לאלוהים פתרונים, סיפרו נא לי. חלמתם חלומות? אני לא יודע להסביר חלומות. ריבונו של עולם יודע להסביר חלומות. נקווה שיעזור לי. פסוק ט' ז', ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדיי אלוהים יענה את שלום פרעה. אני לא יודע. זה לא חוכמה שלי. זה חוכמה מריבונו של עולם. ריבונו של עולם פועל. קודם זה מתחיל בדביקות פנימית. אחר כך זה בא לידי ביטוי במעשים. אחר כך זה בא לידי ביטוי בגבורה פנימית נגד נשת פוטיפר. אחר כך זה בא ביטוי על החוכמה, על הענווה. כף בית. ממלף כף בית. חלום פרעה אחד הוא. זה לא שני חלומות נפרדים. את אשר האלוהים עושה, הגיד לפרעה. אבל זה סינית בשביל פרעה. הוא לא יודע מי זה אלוהים. לא מעניין. ריבון יוסף מוכן לדבר במצרית. אבל לא לדבר באתאיסטית, זה לא. למד חט. ואומר פרעה אל הדבר, אל עבדיו, הנמצא כזה איש אשר רוח אלוהים בו. הוא לא יודע מה זה אלוהים. הוא עובד עבודה זרה. אבל בכל זאת, הוא מרגיש שיש פה משהו מיוחד, משהו עליון, משהו נשגב. האדם הזה רוח אלוהים בו. אבל פי שזה עולם אחר לחלוטין מהעולם שלו. נון א', מנשה. כי נשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי. השם השכיח ממני. ותביא, הביא אותי לפה, זה לא במקרה, זה ריבונו של עולם סידר, הוא בא לביתה להיסטוריה, הוא בא לביתה לחיים שלי, וגם אפרים נון בית, אפרים כפרני אלוהים ברצוני, פה ברצוני, השם הצליח בידי, הוא מנהיג את הכל. בין בית י' ח'. ביום השלישי, שהוא בבית הסוהר, זאת אסוב יחיו, את האלוהים אני אראה. זה מרכז האישיות שלי, יראת השם. פגש בנימין, אלוהים יוכנך בני, ייתן לך חן. אחר כך, במהה, המפחדים שהוא ינקם, אל תעצבו, ואל יחר ביניכם, כי מחרתם אותי הנה, כי למחיה
של אחני אלוהים לפני כן. הקדוש ברוך הוא השתמש בהם לעשות דבר טוב. אני פה, ובזכות זאת אני יכול לתת לכם מחיה, אחרת הייתם מתים מרעב. זין. וישלחני אלוהים לפני כן, לשום לכם שארית בארץ, ולהיות לכם לפליטה גדולה. בזכות מה שמכרתם אותי, אני פה, בתפקיד חשוב, ואוכל לעזור לעם ישראל, שנגדל, יהיה פליטה גדולה. מ-70 נפש נעשו 60 ריבו. זה בגלל שמכרתם אותי. חטא ואתה, לא אתם שלחתם אותי, הנה, כי היא האלוהים. הוא מנהיג את העולם, הוא מנהיג את ההיסטוריה, ולכן גם אין לו טינה, אין לו כלום. הכל חשבון אלוקי. הרי, מה, יבוא בן של יעקב אבינו אל פרעה ויגיד לו, אני רוצה להיות משנה למלך. כן, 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 זה בית סוהר למשוגעים. כדי להיות משנה למלך, צריך להיות מומחה בכלכלה. איך יהיה מומחה בכלכלה? ילמד באוניברסיטה כלכלה? לא. הוא צריך להיות עוזר של כלכלן ראשי. שר הכלכלה. אבל איזה שר הכלכלה ילמד בן של יעקב אבינו? רעיון גאוני של הקדוש ברוך הוא. הוא בבית הסוהר. משר המשקים ושר האופים, שרי הכלכלה, 12 שנה. והם נותנים בו אמון. והם לימדו אותו איך מנהיגים מדינה. זה נכון. הקדוש ברוך הוא הסביר מה החלום. אבל איך פותרים עכשיו את הבעיה? אבל זה בזכות שהם היו בבית הסוהר. והוא היה בבית הסוהר. אז מה הוא יעשה כדי להיות בבית הסוהר? יעליף שוטר ברחוב, יקבל סטירה, לא ילך בבית הסוהר. אלא צריך אשת פוטיפר, שתספר על השקרים. איך ילך בבית הסוהר, הוא צדיק. אז הוא הלך לבית הסוהר. אבל איך הוא הגיע לבית פוטיפר? כי אחיו מכרו אותו. זה שרשרת אלוקית מופלאה. וכתוצאה מזה, הוא היה משנה למלך, בפועל הוא הנהיג את הכל, וסידר לעם ישראל ונהפכנו ל-60 ריבו. זה בזכותכם. נון יוטט. עוד פעם באו אליו, אחרי שמת יעקב אבינו, פחדו. ויאמר אליהם, יוסף, אל תיראו. כי התחת אלוהים אני. אני לא במקום ריבונו של עולם. כל זה סידר ריבונו של עולם. פסוק כ', אתם חשבתם עליי רעה? אלוהים חשבה לטובה. למען עשור כיום הזה לחיות עם רב. ולפני מותו, יאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת. אבל לא לדאוג. נחזור לארץ. אלוהים פקוד יפקוד אתכם. וישבע יוסף את בני ישראל אמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם. כן, הבאתי 19 פסוקים. שם מופיע, שם השם. לגבי יוסף. הוא לא היחיד. גם אברהם, יצחק, יעקב. אבל החידוש שלו, שהוא אמר את זה בריש גלי מול תרבות מצרים. ולא הכחיש. אתה נותן הרצאה לאנשים חילוניים? ודאי צריך לדבר בשפה שהם מבינים. אבל לא צריך לדלג על העיקר, על מילה אלוהים, על אמונה בשם. וזה הכל נופל. ומכאן לחנוכה בתרבות יוון.
דיברנו על זה כבר פעם פעמיים. גם תרבות יוון ותרבות שלנו, זה עולם אחר לגמרי. כמו אברהם העברי, מעבר מעבר, יוסף העברי, במה הוא עברי? הוא מאמין בשם. וגם התורה, בחוכמת יוון, זה מעבר אחד, מעבר שני. למה? למה זה סותר? למה מלחמות? וכי אנחנו נגד מדע, או אפילו פילוסופיה, יש דברים טובים שם. תשובה, זה עולם אחר. זה קודש, זה חול. המבדיל בין קודש וחול. עברי, עולם אחר. למה התורה היא קודש? כי היא באה מריבונו של עולם. ריבונו של עולם הוא קדוש. אתה קדוש עםך קדוש, וקדושים יכולים לך סלע. קדושים תהיו כי קדוש אני השם מקדישכם. ומה זה חול? יצירה אנושית. אנחנו לא נגיד יצירה אנושית, אבל זה אנושי. מדע זה אנושי. אדם שובר את הראש, מגיע. פילוסופיה זה אנושי. זה לא התגלות אלוקית. זה לא נביא. אדם שובר את הראש, משתמש בשכל, ומגלה חוקי העולם. נכון או לא נכון? זה חוקי העולם. בלי ריבונו של עולם. אגב, מה שיוסף אמר לחרטומים, אמר לפרעה, החרטומים לא הבינו את זה. מה זה כזה מסובך להבין? שבע פרעה, שבע זה. אבל זה סותר את כל התרבות, כל האמונה של מצרים. יש סדר, טבע, יש חוקי טבע, יש דטרמיניזם, יש הנילוס עולה, יורד, עולה, יורד. ופתאום הנילוס לא פועל. הכל נער הזה לא ייתכן, לא ייתכן דבר כזה. לא יכלו לבלוע את זה. ופרעה עומד על היאור, הוא על היאור, על יסוד היאור, הוא מסדר את הכל. יוסף מתקן על שפת היאור. נכון? בחלום הוא היה על שפת היאור. הדבר על היאור, רצן, רצן. אבל הוא אמר על היאור. אז היוונים אומרים, יש חוקי טבע. יש עולם מסודר, שכלי, מדעי. נכון. לא אמרנו שלא. אבל כל זה בא מריבונו של עולם. הוא ברא את העולם. מה פתאום אומרים היוונים? הוא לא ברא את העולם. העולם תמיד היה. לא יכולים לסבול שריבונו של עולם ברא את העולם. והעולם מסתדר ככה, בלי שהאל מתערב. לא. יש השגחה פרטית. כל התורה מלאה מזה. זה היוונים לא יכולים לסבול. מה זה השגחה פרטית? השגחה כללית, מוכנים, השגחה כללית. הכוונה, חוקי טבע מסודרים, יפה, תראה איך הצמח, זרע, צומח, וזה וזה. הפיל הוא שמן, העכבר הוא מהיר. אבל אין השגחה פרטית. זה מהפכה. זה עולם אחר. זה מעבר, זה עבר אחר. היוונים אמרו, כל זה בא בשכל, ואתם, אנחנו גילוי אלוקי נבואי. אין דבר כזה גילוי אלוקי נבואי. זה לא יכול להיות, נכון? הם מעבר אחד, ואנחנו מעבר אחר. המהר"ל אומר שהיוונים היו יכול להיות מוכנים לקבל בעשרה מאמרות נברא עולם. מאמר, מאמר, בריאה, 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 בריאה. אבל לא יכולים לקבל עשרת הדיברות שהם כנגד עשרת המאמרות. כל דיבר הוא נגד מאמר אחד. כשהקדוש מתערב, אין דבר כזה. יכול להיות שיש אלוהים,
אבל הוא לא קשור, הוא לא ברא את העולם, הוא לא מתגלה, הוא לא, הוא זה, זה משהו מופשט למעלה. מה שאתם אומרים, זה משהו אחר לגמרי. אנחנו לא מכחישים את הטבע. ודאי, לא מכחישים את המדע, לא מכחישים את השכל הפילוסופי, אם הוא ישר. אבל השכל אלוקי הוא לעילה. השכל הרציונלי הוא תלמיד קטן לעומת השכל האלוקי. זה לא יכלו לקבל. הם תרגמו את התורה ליוונית. יפה מאוד. לא, רע מאוד. זה כמו, כמו היום שנשא בו העגל, אומרים חז"ל. למה? כי בשבילם התורה זה חוכמה. זה חוכמה אנושית. כמו כל החוכמות, אז יש זה, יש זה, ויש תורה. אנחנו שוחרי דת, מרחיבים אופקים. לא נכון. התורה זה לא כמו כל הספרות. זה ריבונו של עולם. זה עולם אחר לחלוטין. לגמרי שונה. היה פילוסוף אחד הגרמני, שמזכיר אותו הרב סולובייצ'יק בספר, איש ההלכה. או איש האמונה הבודד, אני כבר לא זוכר. רודולף אוטו. הוא כתב ספר, מה זה הקודש? גרמנית. Das Heilige. כמובן שלא קראתי. אני מעדיף חומש רש"י. והוא חתר בראשו, מה זה קודש? מה זה קדושה? יום אחד, הוא הגיע לבית הכנסת של היהודים, דיון, ליל יום הכיפורים. ראה אותם עם הטליתות ומתפללים, התרשם, אמר, זה הקודש. בגרמנית, Das ganz andere, השונה לחלוטין. המציא מילה, כמו כל הפילוסופים, נומינוזי, לא יודע מה זה. כוונה אחר לחלוטין. Das ganz andere. אני לא יודע מה הוא ראה שם, ולא יודע, אבל זה נכון. זה שונה לחלוטין. אברהם אבינו שונה לחלוטין. יוסף הצדיק שונה לחלוטין. והתורה היא שונה לחלוטין מתרבות יוון. ולכן הייתה התנגשות כל כך גדולה, וברוך השם, ניצחנו, אנחנו מנצחים עד עצם היום, חנוכה שמח, ברוכים תהיו. כי חטא העגל, אומר רבי חיים מוולוז'ין, בספר נפש החיים, שער א', פרק ו', הגהה, זה אנחנו החלטנו איך לעבוד את האלוהים. הוא אמר לך לעשות עגל? לא. אנחנו מחליטים. כמו האדם הראשון, אני יודע מה טוב מה רע. זהו. אני יודע מה טוב מה רע, אני מחליט איך עובדים, והיוונים גם מחליטים בשכלם מה. אז זה כמו חטא העגל. הם מחליטים. לא, הם לא מחליטים. עוד פעם, אנחנו לא נגד השכל. אבל עבודת השם הוא מטרת החיים ומשמעות החיים. לא חיים ריקים, מיואשים. זה ריבונו של עולם קובע. זה אחר לחלוטין. Das ganz andere. טוב. עד כאן, האחר לחלוטין.